אז מה אתה אומר על מהפכת הספורט של סלקום טיווי? מהפכה? אני שנים לא משלם על ספורט, גברת. ערב טוב, ירדנה. הנה הסוכר שביקשת. ספורט זה נחלת הכלל. ולמה לשלם על נחלה שאפשר לקבל אותה ללא תשלום? ערב טוב, רנר. הייתה כבר שריקת פתיחה? לשלם על ספורט? זה כמו לשלם על אוויר. אם הספורט לא יבוא אל האר, אני לא משלם על ספורט. כמו שהולך הפתגם המוכר. תגיד מה שתגיד על הסורים, לדפוק הם יודעים. כל עוד אתה בעל תושייה וכחוש בדעתך, הספורט ימצא את דרכו אליך. אבל משיח, בסלקום טיווי כל הספורט מתנה לחצי שנה. צר לי, התחיל בנרווח של לברקוזן, זה הזמן שלך ללכת. כפדי רושך. מהפכה בשידורי הספורט בישראל. כל הספורט בסלקום טיווי מתנה לחצי שנה. 5 ספורט HD, 5 לייב HD, 5 גולד, 5 פלוס, 5 ספורט ו-1 HD. סלקום טיווי, רואים דברים אחרת. להצטרפות, סלקום.